שלום. אורות קוף ג' באמצע קצת, אבל בפסקה המתחילה ויש קצת למעלה מן האמצע. אבל כאן תפגוש הראשונה, כלומר האידאה הלאומית. היא תפגוש חולשה. תפגוש הראשונה במעמד הזקנה והחולשה. האידאה הלאומית, אם היא לא יונקת מהאידאה האלוקית, היא מגיעה לזקנה וחולשה. מה שאנחנו לומדים פה זה לאו דווקא על עם ישראל, אלא דווקא באדם. בפרק הבא נלמד על עם ישראל, שזה לא דומה. דומה ולא דומה. האידאה הלאומית, כלומר הסגנון הסדרני של החברה, של הקבוצה, של האומה, צריך לנוק, להיות מחובר עם האידאה האלוקית. שתי האידאות האלה מתחברות, מתגשרות, מתרחקות, לוחמות זו בזו. המאבק, האידאה האלוקית זה עניינים רוחניים, אמונה בשם, אידיאלים עליונים וכן הלאה. שתי האידאות האלה מתחברות, מתרחקות וכולו. היחסי הגומלים ביניהם, זה מה שעושה את ההיסטוריה. כמובן, שתי האידאות האלה באות מריבונו של עולם. הכל זה מריבונו של עולם. אבל ריבונו של עולם, לפעמים בעולמו, בורא דברים סותרים. כולנו יודעים. יצר טוב, יצר רע. לוחמים. השכל והגוף. לוחמים. הגוף אומר, זה טעים. השכל אומר, זה לא בריא. הם לוחמים. שניהם טובים. יצר טוב, יצר רע, אחד טוב, אחד רע. הגוף והשכל, שניהם טובים, הם לוחמים. אביי ורבא לוחמים, הלל ושמאי לוחמים, החסד והדין לוחמים, לעשות חסד, דין, לרחם, כן, לא, לוחמים. כך השם ברא את עולמו, על כוחות נוגדים, ושמתוך המלחמה מופיע האמת העליונה, מהר"ל, דרך השם ועוד ספרים, דרך חיים ועוד ספרים, דבר והיפוכו והאמצע. מתוך דבר והיפוכו נוצר האמצע. האמצע, רמב"ם,
שמונה פרקים, הלכות דעות, מידות טובות, זה באמצע. לא להיות פחדן, לא להיות מסתכן, באמצע. לא להיות עצוב, לא להיות צוחק, שמח, באמצע. בהקדמת הספר, עדר היקר, יש הקדמה מעט צורי. פעם חשבו שכוחות נגדיים משמידים אחד את השני. לא נכון. הם בונים יחד. אפילו אדם נוסע על אופניים, ברגל אחת הוא דוחף, ברגל אחת הוא מושך. אולי נשים שני הפדלים במקביל, הוא יעשה ככה. זה תיאורטית אפשר, אבל זה לא הולך. בפדל אחד הוא דוחף, אחד הוא מושך, פודל. ככה בנוי עולמו של הקדוש ברוך הוא. ככה הקדוש ברוך הוא בונה את העולם על ידי כוחות מתנגדים. רבקה, אומר המהר"ל, רבקה ויצחק הפוכים. ולכן נולד יעקב אבינו שהוא שלם. אברהם ושרה הם דומים, אז יש פסולת, ישמעאל. ישראל ורבקה הם דומים, יש גם פסולת, יצחק, סוג אחר. אז יש אומרים, הזכרנו את זה. הרב קוק למד את זה, הושפע על ידי הפילוסוף הגל. דיאלקטיקה. תזה, אנטיתזה, סינתזה. מן התזה ואנטיתזה יש התרוממות. אוף היבונג, סינתזה. יפה מאוד, שקויח. אבל הרב קוק, הוא לא למד מהגל. ממי הוא למד? כתוב בסוף המאמר, מסתרי תורה. המהר"ל בספר נצח ישראל מדבר על זה. מאיפה הוא למד? מסתרי תורה. ומי למד מהמהר"ל? פילוסוף אחד, ידוע, ז'אן בטיסט ויקו, אבי ההיסטוריוזופיה, פילוסופיה של ההיסטוריה. אפשר ללמוד היסטוריה, אוסף של מאורעות, עם תאריכים וזה. אפשר ללמוד את הכוחות שפועלים בהיסטוריה. זה נקרא הפילוסופיה של ההיסטוריה או היסטוריוזופיה. אגב, ז'אן בטיסט ויקו אומר שההיסטוריה של העמים היא אנושית, ההיסטוריה של עם ישראל היא אלוקית. בשביל גוי זה לא רע. ז'אן בטיסט ויקו למד מנצח ישראל, והגל למד מז'אן בטיסט ויקו. אז הרב קוק לא יכול ללמוד, לא צריך ללמוד מהגל. יכול ללמוד ישירות מנצח ישראל. הוא אפילו יכול ללמוד ישירות מספר הזוהר. המהר"ל לא דורש מונופול. אבל אם הרעיון הזה ש
של הכוחות המתנגדים והמשלימים. זה מלא בספר הזוהר. אל תשאלו אותי איפה, אני לא יודע. ככה כתוב בספר. זה מלא. מידת הדין, מידת הרחמים. זה חשוב, זה חשוב. ספר יצירה המיוחס לאברהם אבינו. 10 ספירות. 5 נגד 5. וברית יחיד מכוונת באמצע. יש. כמו 10 הדיברות. 5 דיברות לכיוון זה, 5 לכיוון זה. מאזניים, ברית יחיד מכוונת באמצע. ספר יצירה מצוטט בספר הכוזרי. 10 ספירות בלימה. 5 נגד 5. וברית יחיד מכוונת. יש גרסה ברית יחיד, יש גרסה ברית יחוד. מכוונת באמצע. מה אתה רואה? 5 נגד 5 באמצע. אז גם שיר השירים. פניתי לדודי, דודי חמה קבר, כל דודי דופק ולא עניתי לדודי. אחר כך חיפשתי את דודי. דודי כמה קבר. וכנסת ישראל והקדוש ברוך הוא. כשהקדוש ברוך הוא חיפש את כנסת ישראל, היא לא ענתה. ככה כנסת ישראל חיפשה את הקדוש ברוך הוא, הוא לא ענה. היכוני השומרים המסתובבים בעיר, וצעוני עיר לקחו רדידיי מעליי. ובסוף, סוף שיר השירים, הנה מתחברים מחדש. קירוב ריחוק, קירוב ריחוק. אבל זה כבר כנסת ישראל. עכשיו מדברים על הגויים. אז מה קורה אצל הגויים? הרעיון הלאומי הוא לא יונק מהרעיון האלוקי. אז זקנה וחולשה. המדינה עייפה. המדינה לא מעניינת. מה שנקרא בעברית מדוברת טיפוס עייף. לא. אבל זה לא נכון. הנה אתה רואה. יש מדינה אתאיסטית. הפרדת דת ומדינה, הנה, וזה פועל. אני יודע. גם אם אתה כותף את זה, שם על השולחן, זה חי. השאלה כמה זמן. כדי לחיות זה חמצן, לא נכון. שמתי ראשי באמבטיה, תחת המים, ואני חי. השאלה כמה זמן, בלי חמצן. הכוח המכני ישמש עוד משך זמן לטרוף את המכונה הקיבוצית. מכונה קיבוצית, מדינה, כוח מכני. יש לך אוטו, אתה סוגר את המנוע, זה ממשיך לנסוע. נכון, כי יש תנופה, יש שוונג. אז זה ממשיך, אבל לא בלי סוף. אבל לשד החיים ילך ורפא, הלוך וחסר. אין כבר לשד חיים לאומה. האדם הפרטי יכול להיות שכן, אבל זה לא הנושא. פה אנחנו לא מדברים מה שקורה לפרט. זה מה שקורה לכלל. זה נקרא היסטוריה.
היסטוריה אלוקית. בינו שנות דור ודור, זוכור ימות עולם, מכאן שיש מצווה ללמוד היסטוריה. אבל היסטוריה אלוקית. לדעת שבשנה זו היה זה, בשנה זו היה זה, בסדר. ולא מצווה. זה לא עבירה. אבל ללמוד מה ריבונו של עולם עושה, או זה מצווה. בעבוד העלייה הרוחנית את ערכה. עלייה רוחנית זה לא חשוב. אז מה חשוב? התארגנות. מה עשית? משהו קורה בהמשך. חברת אחריות גדולה. כלומר, חברת ביטוח. זה מעולה, חברת ביטוח. אמנם אתה משלם, אבל זה מעצבן. אבל אם הרכב נגנב או מתקלקל, עוזרים לך הרבה. מדינה, זה חברת ביטוח. זה הכל. יש קופת חולים, יש משטרה, אדוני השוטר, הוא רוצה להרוג אותי. הוא מציל אותי, השוטר. ביטחון פנים, כלכלה, סדר, ארגון, בתי חולים, כבישים. כן. אפשר לראות את זה כאידיאל. אבל מי שנרשם לחברת ביטוח, הוא לא עושה את זה בשביל לעזור לחולים. הוא עושה את זה כדי לעזור לעצמו. מי שנרשם, הוא לא עושה את זה מתוך אידיאל. ודאי שזה טוב מאוד, שיש ביטוח לאומי וכן הלאה. ביטוח, שוב זה ביטוח, אבל אתה נותן כדי לקבל, אתה אישי, אגואיסטי, זה בשבילי, זה לא בשביל להרבות כבוד השם בעולם, כמובן יש ניצוצות, אבל סך הכל זה לא עיקר, האידיאלים הם מאוד מאוד קלושים ודלים. הם לא תופסים מקום רב. כמה אחוזים. זה לא... לפעמים כתבתי מאמרים. צריך להעלות את המשכורת של העובדות הסוציאליות. כי אחרת נשלם ביוקר. בעבריינות נוער, משטרה, בתי משפט ובתי סוהר. למה אני לא כותב שעובדת סוציאלית? זה אידיאל גדול. איזה אישה טובה. כי זה לא מעניין מי שיש לו כסף בכיס. מה אכפת לו מהעובדת הסוציאלית? אבל אם אני אומר לו, כדאי עובדת סוציאלית, זה ביזנס משתלם. אוקיי. כי בתי סוהר, בתי משפט ובתי ומשטרה, אי אפשר לבטל. תעשה חשבון. עובדת הסוציאלית היא עושה את זה בשביל חסד. אבל לשכנע להעלות את המשכורות. יש עובדות סוציאליות שהן זקוקות להשלמת הכנסה. פעם אמרתי לאחד, מאשתי היא עובדת סוציאלית, יש לה, אין לה פרנסה. אמרתי לו שתפנה לעובדת הסוציאלית. בדיחה. היא העובדת הסוציאלית.
הרב אריה אוריאל. אשתו עובדת סוציאלית, מנהלת מחלקה, וגם היא מתפרנסת גרושים. לא, לא. לא אשתו של הרב אריה אוריאל. לא, אשתו של הרב אנגלמן. אשתו של הרב אנגלמן, שהרם פה. היא הייתה מנהלת מחלקה או משהו, גם היא מתפרנסת לגוד. מה זה? כדי לשכנע, צריך לומר, כדאי. כדאי לך להשקיע כספים בנוער השוליים, אחרי זה יעלה לך בצוהר. עולה הרבה כסף בצוהר. זה בית, דיור, אוכל, צוות שלם. עולה הרבה למדינה, כל אדם יושב בבית הסוהר. יש בארץ שכונות פשע. כל נער שגדל שם, הוא יוצא פושע. אלא אם כן בנס, הוא הולך לבני עקיבא. או משהו דומה. אבל 99% יוצאים פושעים. כי אבא פושע, אמא פושעת, אח פושע, אחות פושעת. כולם פושעים. זה שכונת פשע. זה לא ישיבת עטרת ירושלים. זה שכונת פשע. תשקיעו כסף. לא, אני לא אומר, תשקיעו כסף, מצווה גדולה, ואהבת לך כמוך. מה הם אכפת להם? תשקיעו כסף, זה יחסוך כסף. לכן, גם המדינות הקפיטליסטיות, כלומר, כל המדינות, הן קפיטליסטיות היום. יש מה שנקרא, קפיטליזם רווחתי. הם מממנים רווחה. אבל זה מתוך קפיטליזם. זה לא מתוך אהבת הבריאות. לא אכפת להם מהבריאות. קרל מרקס, הוא אמר, יהיה מלחמה בין הפרולטריון והקפיטליסטים, והפרולטריון ינצח. הוא לא ידע שהקפיטליסטים הם מאוד חכמים. כל פעם שהפרולטריון בא בתביעות, נתן לו קצת, ויתר לו קצת, ויתר לו קצת. ככה כל פעם הוציא את האוויר מן הגלגלים. ולא הייתה מהפכה. חוץ מרוסיה, ששם זה בכלל קטסטרופה. תלוי, היו גם קפיטליסטים עם לב טוב, שאהבו את הפועלים ובאו לקראתם מלב טוב. הם הכשילו את המהפכה, אתם מבינים מה שאני אומר? כי הם יצרו תנאים סבירים. אבל רוב הקפיטליסטים האגואיסטים גם באו לקראתם. עשו הפגנות, בסדר, זרקו עצם לכלב, קצת אלו, קצת אלו, קצת הוריד את השעות, קצת, קצת, הוא לא חשב על זה, מרקס. אחר כך נוצר מה שנקרא המעמד הבינוני. לא עניים ולא עשירים. לא קפיטליסטים ולא מסכנים. מסכנים, הכוונה, אין לו לחם. לא שאין לו ריבה, אין לו לחם. לא שאין לו ממרח שוקולד בסיר ענק, אין לו לחם. אז יש מעמד בינוני. למעמד הבינוני, הוא לא עושה מהפכות. הוא מושך כלפי מעלה. כי הרי הוא בינוני. נכון, היו בארץ הפגנות של המעמד הבינוני. לא של עניים, של המעמד הבינוני. למה הם לא עשירים? באים לשם עם עגלת תינוק שעולה 6,000 שקל.
מה? מרוויחים 30,000 שקל. מרוויחים 30? לא יכולים לסגור חודש. 36,000 שקל ולא מצליחים לסגור חודש. למה? כי נסיעה לחול פעמיים בשנה. זה עולה כסף וזה עולה כסף. אוכלים שם סושי. זה עולה כסף, סושי. אתה רוצה סושי, לך לחתונה. אבל לא לחזור מאוחר הלילה. לפני זה יש סושי. זה מה? אז הוא לא חשב על זה. וזה הרס את המהפכה. עכשיו המעמד הבינוני בארץ ובעולם הולך ומתפורר. חלק נעשים עניים, חלק נעשים עשירים. זה תהליך מורכב, אבל זה מה שקורה. אז בסוף יהיו עניים בארץ ויהיו עשירים. מה יקרה? אני לא יודע, אני לא נביא. אבל תסתכל מה כתוב פה, לא, מנבא בדברים כאלה. יהיה מעניין פה. אגב, אתם יודעים איך אומרים עשירים ועניים בעברית? אשכנזים וספרדים. אבל זה לא יפה לומר את זה. אבל ככה זה. רוב העשירים הם אשכנזים, רוב העניים הם ספרדים. לא נכון, אני מכיר אחד מיליונר ספרדי, שקויה. וכמה מיליונרים אשכנזים אתה מכיר? לא, זה 100, כן. תהיה בריא. כלומר, זה כבר 100 שנה ככה. וזה לא משתפר. משתפר טיפה פה, טיפה שם. זה לא משתפר. באוניברסיטה, רוב התלמידים אשכנזים. תואר ראשון, הרוב אשכנזים. תואר שני, עוד יותר. המקום היחיד הנורמלי זה הישיבות. לא אמרתי ישיבות אחרות. גם הישיבה הזאת, זה המקום היחיד הנורמלי. אין שום הבדל. כי ממילא משלמים גרושים ללימודים, וממילא מקבלים מלגה גרושים. אז כולם ספרדים, כולם עניים. כמו שמרכז הרב קראו לזה בהתחלה, מרכז הרעב. אנחנו עושים מספיק אידיאל מהדבר הזה. זה לדאוג לכולם, לדאוג לכל השכמות החלשות. אנחנו מרימים דגלים כל הזמן של תורה, ארץ ישראל וכו', ואנחנו משאירים את הדגל הזה לאחרים. אז זה לא בסדר, תראה. אז יש מפלגות שמאל שהן אמורות להילחם על זה. אבל הן לא נלחמות על זה. הן נלחמות לטובת ערבים, דברים כאלה. לא לטובת עניים. המפלגה שהכניסה הכי הרבה חוקים לטובת עניים זה המפד"ל. באופן דיבי המפד"ל. איך קרוי? היה חבר כנסת אחד מהמפד"ל, שכחתי את השם. מה? לא, אחר כך. אורלב. זבולון אורלב. הוא דחף המון חוקים לטובת עניים. וגם אחרים כמובן. בהתחלה הייתה מפלגה דתית סוציאליסטית. הפועל המזרחי. מזרחי, פועל המזרחי. פועל המזרחי זה סוציאליסטי. אחר כך התאחדו. עכשיו אתה לא יודע מי בבית היהודי, מזרחי, פועל המזרחי. רצו שהרב צודה יתמוך תמיכה למפלגות. באו מהמזרחי, תמך. באו מהפועל המזרחי, תמך. אמרו לו, זה לא הולך הרב.
למה זה לא הולך? זה טוב וזה טוב. לא, לא, צריך רד. המזרחי קודש, הפועל המזרחי, קודש קודש. נכון? זה... הנושא הזה לא, לא מטופל. הימין הוא ימין לאומי. השמאל הוא שמאל לאומי. לא ימין קפיטליסטי ושמאל וזה. הליכוד הוא קפיטליסטי. כן. ליברלי. גחל. ג, מה זה ג? לא זוכר. ל זה ליברלי. גוש, גוש חירות ליברלים. חירות זה ימין פוליטי. ליברלים זה קפיטליסטים. אנחנו לא נגד קפיטליזם. יש אומרים שמדינה קפיטליסטית יותר טובה לעניים מאשר מדינה סוציאליסטית. כי מדינה סוציאליסטית היא לא מרוויחה כלום, אז כולם עניים. אז יש שוויון. כאילו, היא הקפיטליסטית, מרוויחים הרבה, אז העניים גם מרוויחים. בתורה לא כתוב קפיטליזם, סוציאליזם. כתוב, ואהבת לרעך כמוך איזם. בועז הוא קפיטליסט. יש לו שדות. יש לו פועלים. אבל הוא אוהב אותם. השם עמכם, יברך השם. הם ידידים וחברים. הם לא אומרים ככה מן השפה ולחוץ. לא היו כותבים את זה. אז זהו קפיטליסט אידיאליסט. איך קוראים לו? ברוטשילד, קפיטליסט אידיאליסט. בין כלבה סבוע, בין ציצית הקסת ונקדימון בן גוריון, קפיטליסטים אידיאליסטים. מרתה בת ביתוס, קפיטליסטית אגואיסטית. בקיצור, אנחנו מחכים שמהישיבה הזאת יצא לפחות קפיטליסט אחד. אחד, נו, זה פה, כולם בטלנים, לומדים תורה, תלמידי חכמים. יאללה נו, משהו מועיל, משהו. וזה, אחר כך יהיה קפיטליסט, יעזור לישיבה, וזה. מי מתנדב פה להיות קפיטליסט? טוב. אז המדינה נעשית בלי אידיאלים. האידיאלים מרחפים באוויר. זה מילים. זה לא מה שמכוון את הפוליטיקה. מתבלבלים. זה מרחב באוויר עליון. ראינו את זה הרבה פעמים באורחות. זה מילים, זה שאיפות. אולי זה בתחום הפרט, כן. פרט, ודאי, אצל גויים, חסידי אומות העולם, צדיקי אומות העולם, יפה מאוד. אבל לא מדינה. מדינה זה אדם לאדם זאב. מדינה למדינה זאב. טוב, נתקדם. אז צורכי היחיד ותביעותיו הפרטיות יישאו ראש יותר מערך ההרמוני. הרמוני ומה יחד חברים וגבולם ילך הלוך ויתרחב. הפרט, הכל נעשה בשביל הפרט. חברת ביטוח, לשלם הכי מעט לקבל הכי הרבה. המדינה היא בשביל הפרט. אז אני אצביע בעד מפלגה שתעזור לי באופן פרטי על פי המאוויים שלי. אני רוצה שיממנו כוללים, מפלגה כוללים. אני רוצה זה, אני רוצה זה. זה מאבקים בין אנשים, בין אינטרסים של אנשים פרטיים על ידי שיווי משקל. כל אחד מושך לכיוון שלו. זה עלול לקרוא פה? ודאי זה עלול לקרוא פה. אבל אצל הגויים
זה מתחיל לא טוב, זה נגמר לא טוב. אצלנו זה יתרפא. זה הפרק הבא והפרקים הבאים. היום זה יתרפא. לאט לאט. עד כדי שרירות לב. אגואיסט. משתלט. עבדות. כמה יש היום עבדים בעולם? 20 מיליון. זה לא עבדות רשמית. זה עבודה בכפייה. אתה חייב כסף, אתה עובד. אתה עובד בשבילי. אחרי זה אנחנו נסע אותך לבית הסוהר. אז אני קפיטליסט, אתה עובד בשבילי בגרושים, ואין מה לעשות. אתה עבוד. אחרי זה הסוף שלך. ילדים בעולם עובדים. עובדים בבית חרושת לבגדים. עובדים 10 שעות ביום, 12 שעות ביום, ילדים קטנים. תופרים ותופרים ותופרים ותופרים. למה חולצה שבה זה עולה גרושים? וכן הלאה. עובדים במנהרות, לא במנהרות, במכרות, וכן הלאה. בכל אסיה ואפריקה זה ככה. רשמית הוא לא עבד, אבל בפועל הוא עבד. הוא לא יכול להפסיק. אחרי זה הוא ימות מרעב, יוכנס לבית הסוהר, יחטוף מכות. ככה זה בעולם. אפילו באירופה יש. פחות, אבל זה גם קיים. אפילו בארץ. מי שעובד בשבת הוא עבד. השם כל מחנויות שעובדות. כן, וגם בארץ יש עובדים זרים. הרבה מהם הם עבדים. סינים ויפן וזה. זרוקים ברחוב, עובדים קשה, מרוויחים חצי גרוש. וגם נשים. מביאים נשים ממולדביה וכו' וכו'. מרמים אותם והן עובדות בזנות. שורפים להם את הדרכון, הן שוהות בלתי חוקיות, לא יכולות לפנות למשטרה. וגם אם יפנו, וגם אם יברחו, יתנקמו המאפיה במשפחה שלהם שם. ויש הרבה ארגוני נשים, לוחמות, לוחמים, כדי שנשים יקראו את המגילה. אולי במקום לקרוא את המגילה, תצילו את הנשים האלה? אולי זה יותר חשוב? טוב, גם המגילה וגם זה, בסדר. עשינו פשרה. לא, ולמה שלא עשני אישה, נברך שעשני אישה. תברכי מה שאת רוצה, אבל אולי תלחמי בשביל זה. לא, זה יותר אלגנטי להילחם. גם להתפלל בכותל, שכחתי. לובשות טלית ותפילין וספר תורה. בשביל הנשים. אולי תצילו את הנשים האלה, שמוכרים אותם לזנות? מרמים אותם. אומרים שיעבדו פה בתור, איך קוראים לזה? מלצרית או אופר, אופר. שומרת ילדים. אולי תלחמו בשביל זה? אולי תלחמו בשביל היהודיות בשכונות פשע שמוכרות את גופן? אולי? במקום לעשות דווינים עם טלית, עם פסים מזהב בכותל. תמיד יותר קל לעשות רושם מאשר לעבוד קשה. הייתה עיתונאית בסקוטלנד. וירג'יניה, משהו. היא לחמה נגד מכירת סמים לילדים. לילדים. ארגוני הסמים איימו עליה. היא המשיכה להילחם.
תפסו אותה, שברו לה את שני הרגליים. הייתה על כיסא הגלגלים. המשיכה להילחם, התרפא. נסע יום אחד באוטו, אופנוע המעבר, ירה עליה, חיסל אותה. ואז הממשלה הזדעזעה וחוקקה חוקים. שכחתי את השם שלה. בשביל זה יש עיתונאים, לא לבלבל במוח על שטויות. וירג'יניה, משהו, סקוטית, שוכח שמות. לא נורא. חסידת אומות העולם. אז גם פה יש דברים כאלה, קצת. שרירות הלב היא מה? ייאוש ובחילה. בחיים ובמציאות. בחילה בחיים. איך קוראים לזה בימינו? דיקי. דיכאון. בחילה. הפילוסוף הצרפתי, ז'אן פול סארטר, כתב ספר שנקרא הבחילה. אדם יש לו בחילה מעצמו. כל כך החיים ריקים. רק לחיות, ליהנות, וזה... חיים חסרי משמעות. אבסורדיזם. כל הנוער במערב, כולל במדינת ישראל, הוא בדיקי. יש לו בחילה מהחיים. כי החיים ריקים. לא כלל ישראל וזה וזה. אז מה הוא עושה? אלכוהול, סמים, הימורים, סמארטפון, ספורט אקסטרים, אתגרי. מגיע לצבא, הופך לאדם נורמלי, ברוך השם, לא כולם. 6% נפלטים מהצבא. הוא כל כך בחילה, הוא לא מסוגל להיות בצבא. אני חושב שיש גם נוער שמקודם במקומות של אידיאלים. מה? יש נוער שמקודם במקומות של אידיאלים. כן. איך זה? הרב מסביר שזה בגלל שאין אידיאלים, אז הולכים לזה. כי האווירה הזאת, היא זורמת בכל מקום. אתה לא יכול לעשות קירות אטומים. זה אווירה כלל עולמית שאומרת, שמסתכמת במילה אחת של 3 אותיות, אני. אני. אני צריך לחפש את האני שלי, אני חייב לאני, קבל אותי כמו שאני, אני, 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 אני. העידן החדש, אני, אני, אני. פעם כתבתי שיר, לא ידעתם שיש לי כישרון של משורר. אני מסתיר בגלל ענווה, אבל לכבוד המאורע, שיר שכתבתי, שמסכם את כל הפוסט-מודרניזם, זה השיר. אני, אני, אני. הזה, איזה כישרון, איזה, איזה. חבל שלא הלכתי לאירוויזיון עם השיר הזה. זה רוח שנושבת. אני. אז זה גם מכשיל את הנישואין, כמובן. כי נישואין זה אני ואתה. זה מכשיל עבודת השם. כי עבודת השם זה אני ואתה. והוא. הוא, הוא אלוקינו, הוא אבינו. בסידורים הרפורמיים, היא אלוהינו, היא אבינו, היא אמנו, היא, כדי שיהיה שוויון. אין צורך במבטא פולני של מזרח גליציה, אומרים הוא, הוא, היא, בוריך. ברוך בוריך,
היא אלוקייני, היא וביני, נראה? פמיניסטי. היא אלוקייני, היא וביני, היא מלכייני, מושיעייני. היא, עולם הזה, פמיניסטי, היא. זה שטויות, הקדוש ברוך הוא, הוא גם אבא וגם אמא וגם וגם. בספר שיר השירים, בהתרה שאתרה לו אמו, אז יש בחילה ותהפוכות בכל הסדר הרעיוני. כל הרעיונות מבולבלים. משל בלבול, אולי במקום להיות בחור, יהיה בחורה. רעיון, לא? תביא סמלה. לא! חזרתי להיות בחור. לא. אני אהיה בחורה עם מכנסיים. לא. בחור עם סמלה. לא. בבוקר בחור בהורה. תהפוכות. נטיות הפוכות. אמר אחד, הוא אומר, אני איש ביטחון במתחם. באו נשים, אמרו לי, מדי, גבר נכנס לשירותים שלנו. למה אתה נכנס לשיעורים, לשירותים של הבנות? אתה? את, אני בת. הוא טוען, היא טוען, הוא טוענת, הוא טוען שהוא בת. הרי זה מדינה חופשית. אם אתה לא תיתן לי להיכנס, אני אפנה לממונים עליך. הוא אומר לי, מה אני עושה? מסכן. כי הוא החליט שהוא בת. אני לא יודע כבר אם הוא בן, אם הוא בת, אז הניתוח כן, לא, בלגן. למה? בכלל התהפוכות האלה. בכל הסדר הרעיוני, אין אמת ואין חסד ואין דעת אלוקים בארץ. פעם דיברתי בצהריים, מה שנקרא פוסט אמת. זה לא חשוב אם זה אמת או לא. אין חסד לעשות טובות לאחרים. ואין דת אלוקים. זה מה שקורה פה בכל מדינות המערב. לא הפעם הראשונה, כבר קרה. עליות, ירידות. לא במדינת ישראל. במדינת ישראל. זה הפרק הבא. נכון? אתם רוצים כבר להגיע לפרק הבא? אז אין בעיה. הפרק הזה זה חינם. הפרק הבא זה בתשלום. טוב, עד כאן היום. קוף ג'